אוקיי, מהר. כל סרטון הקודם. הסרטון הזה לא נגמר עד שאני מגיע הפעם עם קייס על מוצא חדשה ל1,000 גביעים. מהר. חסר לי 40 גביעים, שזה קצת. אני לא יודעת אל המוד החדש. נו. אז זה מביא מלא גביעים, אבל תכלס, האמת שבכלל, נו. בכלל לא יכול לצלם כל כך הרבה זמן. אז אם זה ייקח לי מלא זמן, זה אפילו יהיה על 2 סרטונים. רגע, בכלל המיקרופון שלי פה. רגע. כן, הוא פה. רגע, בוא נעשה ככה. יאללה, בוא נחליף את הדבר שלי לנינג'ה, לקייסת. הדמות החדשה, מה שכן, זה דמות ממש, אני אוהב אותה, וכבר המשחק הראשון נסעדתי. נראה לי שאני שנייה אעזוב אתכם, אני אעלה קצת גביעים כדי שהסרטון יהיה יותר קצר. אז יאללה. אני אחזור לכם שאני אהיה ממש קרוב. טוב, אז חזרנו. עברו כמה ימים. May the wind guide my path. עבר יומיים. לא, עבר יום. וקדימה. אנחנו במשחק עלייה. משחק עלייה זה טוב. Graceful entrance. אבא שלי אמר לי מה זה. מה? בוא רגע. אבא, אני בסרטון. שאני עולה עם הדמות החדשה על 500 גביעים, אני משחק עלייה. אוקיי, זה מה שהייתם עכשיו. מה ששמעתם לא ראיתי את זה. אבא, גם ככה אני בואו. Wrinkled my kimono. That was your every defeat makes me stronger. Okay, let's go. Forgive my intrusion. I really know me. I spilled the tea, literally. Funny. You maybe have one focus. Please, let us end this gently. צריך להיות מקום שלישי. צריך להיות ספרסני. אוריסון. Oshiroi on point. אבל צריך להיות אבא מקום שני אוריסון אבא בשביל לעלות על דמות החדשה על 500 גביעים. מה? כי כבר לקחו את האמצע. אם יגיע ל-500 אני יכול לעשות 700? דרגה 11? כן. אז אני אביא אותך ל-11. היא דרגה 11 עם כל הדברים? דרגה 11 רק בלי האייפר. צריך. האייפר זה סתם יקר מדי. Every defeat makes me stronger.
עמית, בוא נשחק משחק. עמית. Forgive my intrusion. I really נראה לי שאני פשוט מתקמפר הטופ 2 ואז בטופ 2 לא יהיה לי מה לעשות אבל לפחות אני יעלה. I did not permit that. Anyone can get lucky. I won't forget that. מקום רביעי אני לא פשוט נעשה כדורגל. So much chaos. So little calm. ואחר כך אני צריך לחבר את הקטע הקודם. אני לוקח את זה. בעריכה למרות שזה לא קצניה אחת. Please, let us end this journey. I must fall gracefully. Please, let us end this journey. Great, now everyone hates me. I did not permit that. You're making You got me. Well played. Such rude company today. My mistake. I should dodge better. A cherry blossom falls. So do you. Baby, like a whisper. Oshiroi, on point. היו ממש קרובים לאחד להפקיע גול אבל גם ככה Let this be a gentle lesson. Great, now everyone hates me. You wrinkled my chin. A lady never Graceful entrance. I can taste your fear. A little wind, a little peace. My mistake. I should dodge better. בינתיים אני לא רואה דרך שלנו. בינתיים לא. Time for my beauty sleep. Graceful entrance. I must fall gracefully. Graceful entrance. I can taste your fear. Victory! Please, let us end this gently. רגע. אנחנו כל כך קרובים ל-400%, שזה כפול 5. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. אם נהנתם תרשמו לנו לייק ויאללה ביי.